שלום ניצנים, בסרטון של היום אני רוצה לדבר איתכם על נשירת פירות מעץ המנגו שלנו. התופעה הזאת דרך אגב קורית גם בעצי ליצ'י ועצי אבוקדו. התופעה הזאת נגרמת, נשירת הפירות שלנו נגרמת בדרך כלל מחוסר אנרגיה. עכשיו, אני יוצא מנקודת הנחה שאתם משקים כמו שצריך את העצי פרי שלכם, אז אני רוצה לדבר יותר על הנושא של דישון. מנגו, אבוקדו וליצ'י אוהבים המון ברזל, אז אני מציע לכם אחת ל4 חודשים, בין 4 ל6 חודשים, להוסיף ברזל לעצים שלכם. המינרל הזה הוא מאוד חשוב, הוא מחזק את העוקץ, את החלק שמחזיק את הפרי לעץ. עכשיו, אם יש פה חבר'ה כאלה שנתנו ברזל ובכל זאת הפירות נופלים להם, חשוב מאוד, בדרך כלל זה קורה בקרקעות שהן כבדות, חרסיתיות, כדאי להוסיף לברזל שלנו גופרת המון, ביחס 1:1. הגופרת המון מוריד את רמת ה-pH בקרקע, וזה עוזר לעץ לספוג יותר טוב את הברזל שלו. תנסו את הדבר הזה, אתם תראו תוצאות ממש מהר, תוך 2-3 אתם תראו שהרבה פחות פירות ייפלו לכם מהעץ. אז זהו זה חברים, אנחנו נכנסים לימים חמים, תשתו הרבה מים, תשקו את העצים שלכם, ותמשיכו לעקוב. ביי חברים, שיהיה לכם יום ירוק.